להיות מומחה חוויית לקוח. לעסוק במקצוע שמשלב בין רגש ותשוקה לבין תוצאות עסקיות. לעזור לארגונים שלכם לעבור מסיסמאות לעשייה שמייצרת שינוי אמיתי. ובהקשר הזה אני רוצה לספר לכם על גבי. גבי היא לקוחה של אחת החברות הסלולר שמסרה את המכשיר שלה לתיקון במעבדה. חוויה שכל אחד מאיתנו עבר. לא די בכך שהמכשיר לא חזר מתוקן. כל מה שהיה עליו נמחק. תמונות ממסיבת הסיום של הבן בכיתה א', טלפונים של מאות אנשים שהיא הייתה איתם בקשר, ועוד הרבה דברים אחרים שאתם ואני שומרים על המכשיר הנייד שלנו. לא סיפרו לה על שירותי ענן. כשגבי התקשרה למוקד היא אמרה להם, הרסתם לי את החיים. לו אתם הייתם מומחי חוויית הלקוח בחברה, מה הייתם עושים? איזו אסטרטגיה הייתם מייצרים לא היו לכם כל הכלים המובנים להפוך רגעים של אוי לרגעים של וואו? אם הדברים האלו מעניינים אתכם, ואם אתם רוצים להיות מומחי חוויית לקוח, בואו לסמינר המתכון המנצח לחוויית לקוח רב ערוצי, ב-5/5 בכנס השירות בחוויית הלקוח של אמיר. יהיה מעניין.